Go out, go out, Kereno, Carol, Carol, go out, Dani, hello, good, Patul, yop, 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 ala Michaela, ala Michaela, hold, come here, go, hold, hold, good, Dari, go forward. Hey, yo, boy, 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 open. Yeah, that's it. Yo, go inside, Batul. Kaila. בוא, זה מה שאמרתי לבין. Más
גול! לא, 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 קדימה! לא ויתר, טוב, קדימה! רק על... ביקור, אאוט, על הקו! הדובה, אאוט, דבר, הדובה! דני! דני! בטול, בטול! הלאה, מיכאלה. תי, תי! תי, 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 לא הולכת אחורה יותר. רגע, רגע. היי, היי, שחר! שחר, שחר! קרול! סנדרה יוגו, סנדרה! אדובה! כן! מה? אופל, את על הכדור, אופל! אופל על הכדור! אדובה! כן, לא את בטול! ציופן, ציופן, ציופן! למעלה שחר. כאן דני, כאן, כאן. מה לעשות? כן. גול! לא להסתכל! אדובה! לכי בטול! אמצע, אמצע! במקומה! לא לאבד בטול! בטול! בראבו, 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 סנדרה!
סנדרה סטיין! בראבו קרנוק! הצידה! פשוט! בקרפול! יופי! בואי שחר! שחר! גם סנדרה! לא, חוץ! סנדרה! ככה, מיכאלה, הדובע! היי! הכדור חוזר פה! אופל! וואן און וואן! בואי טיפה שחר! יאו! פנדל! אתה תראה בווידאו פעמיים, תראה. שתי פנדלים. שלוש. אחד בשביל לכם ואחד שתיים בשבילי. אחד בשביל לכם ושתיים בשבילי. היום בלילה אני נשלח. יאללה! יש לך איסטן? רוני, בתול, תחליף עם סנדרה, בתול! תבואי לימין! קארול פייב, קארול! דני! מיכאלה! כן, בואי לאמצע, בואי! לא, שתצא משם! מיכאלה, בואי ביניהם, בין שתיהם. לא יותר מדי, זהו, זהו. בוטק, היי! בראבו פורטו, מיכאלה! מיכאלה! עד הסוף, Keep the ball. Pass. ראית? מרפק! שחר, שחר! נשחקו! גבי, גבי! רגע! יאללה, לעזור! אופל! בואו דני, שלנו! הנה, בואו. רדו, בואו.
זוהר, אבי, על עלי, על עלי! זוהר ליד! זוהר ליד! זוהר! זוהר, תגיד אליי! זוהר, תגיד אליי! זוהר! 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 סנדרה, יוב, בתול ויובל. בתול עד טיפה שמאלה, יובל הולכת ימינה. יובל, תהנה צובעת הכבל. היי, רבי יובי ידוע. גו, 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 גו. דני, דני, למה צובע? דני באמצע. יופי, יופי. בואו לעזור, בואו לעזור. שמרי כדור. הגיע. ואני תזילה! מה שרואים?
אפשר תרגיל עם קרן, הופ! בראבו רוני, יאללה, תגור. לא, לא. הרמה! קם, סנדרה, קם! היי! בטול, כדור חוזר. אאוט, אאוט שלנו, אאוט שלנו. אאוט שלנו, יאללה. אלא, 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 בואי.
Hey, Danny, go. Danny, go. Michaela. Stay, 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 stay. Stay, Danny, you. Stay. הלאה, יובל, עכשיו, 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 עכשיו! כן! גם קרלוס לא יגיע לזה. Bravo! You are the best!
בואו! לא לאבד בירו! בואו, הוא שופר! תגידי על קרן היום! לא ליבות! בראבו, קרול! בואו נתקרו, בואו נתקרו, דיבר! אבל יוצא לבד, יוצא לבד, יוצא לבד! היי, היי, תמיד! לא, לא, בואי יובל, בואי! בואי, בואי! בואי, קטיפה בירו! יהודה, ניו! ניקול! לא לאבד בירו! וואן טאץ'! לבד, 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 לבד. יאללה, לאן אתה לבד, ריבונו של עולם? עד עכשיו, עד עכשיו, עד עכשיו, יאללה, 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 לא! היי, נו מה? לא, יכול, יכול לשאול אותו. בחיים לא. תתבייש! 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 פאולה, פאולה! יהודה, אני לא אדובר. הלאה, איזי! לא, לא, אל תיתי, אל תיתי. בירו עד, בירו עד! בירו! כן, סנדרה, איזי. לא שוט! יובל ובירו! יותר עזרה לסנדרה באמצע! Move!
גם פאול טוב. ניקול! אביאל! Paula, Paula, venite para el costado. Sandra. Oye, tome. Sandra, si estás haciendo shift, haz un shift, no, es que tú vas a ir a Paula, pasamos al 4-4, ¿ok? מתחת לדני ותומר ביחד עם סנדרה באמצע. Bravo, Biro, let's go! Stop!
למה הוא בשמחה? בראבו, קארול! שתי, שתי! מירו, לעזור! לעזור, איני! שימי לב שחר! בראבו, סנדרה! יובל לכיוון האמצע, יובל לכיוון האמצע, יובל לכיוון האמצע! לא בקלות, תומר! בראבו! סנדרה, גו! יובל חומה! בירו, בירו! לך עם חומה, אתה תומר! אין בעיה, אבל שעדיף שתומר תיקח שחקנית, לא חומה. דני, נו, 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 דני! סך הכל, יפי! אני שרוש פעימות. חכי, טוב, תחכה, לחכות. הלאה, צאו קדימה! שש חילופים, חמש פעימות. הלאה, אילי. למה, למה? צחקו ארוך! פורטון! עשי, עשי שיצה! סיקי! תו קדימה! קרול! קורו! קורו! תו קדימה! קרן אור, בואו קדימה! יאללה, יאללה! בירו, בירו! בירו, לך עם יזני, בירו! בירו, בירו! שש חילופים, חמש פעימות! היי, היי! הילי! בלי פאול! היא יוצאת, מספר. בלי פאול! סיקסטיז, קארול! פורטון, להחזיק כדור! פורטון! את רוצה להחזיר אותם למשחק בכוח? מה? אביאל! מילו! בירו, בואי מתחת לדני. פה, פה. יובל, כרטיס פנימה. היי! בירו, פה, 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 באמצע. אביאל, שמעתי ארבע? ארבע. כן, ארבע. לא מעכשיו. יש שלוש דקות. עוד שלוש דקות. תן לו חכים אחד, לבד, לבד. קדימה, קדימה עכשיו. תומר. ללו, ללו, ללו. למעלה, למעלה, למעלה. הנה בואי. פלובות, פלובות, עודן טוב. חניה. איך זה סקנד בול? איפה כדור שני? בואו דני. לא, לא. בראבו תומר! בראבו תומר! בראבו דני! למה? בירו, בואי אחורה, בירו! יובל, יאללה, בליצה, יובל! לא צ'וט! עצמי! שאילה, את סוגנת לה, היא יקרה לכאן, ואת הולכת לכיוון שלה, את סוגנת לה, מביאה אותה קלים, אז היא כאן לפתור, לא ללכת לה. קארול, let's go out! יאללה, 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 קארול! ניקול, בואי לאמצע! קחי אוויר, הלאה, שתי דקות! תומר! תומר, תחזרי איתי פה! יאללה, תעזור
את עומר, את! כן, אני! אלסנדרה! ביגה, ביגה! קיב דה בול, דני, קיב דה בול, גול! פאר! הלאה, שמונה דקות! יובל! אופוס דה בול! יובל, יפה, שיבה! ביקפו! יובל, לך! Thank you.